אז הקמנו עיר על מאדים. עכשיו צריך לשתות מים איזשהו, אז יש לנו את מקור המים בכחול בקטן, ואת העיר העגולה מצד ימין. בשבת אפשר ללכת 2,000 אמה מקצה העיר. אז בואו נראה אם אנחנו מגיעים. עכשיו, כל סנטימטר שווה ל50 אמה. אז הרדיוס של העיר הוא 1,000 אמה, ואז אפשר, מהעיר אפשר ללכת עוד 2,000 אמה, כלומר עוד 40 סנטימטר. אנחנו רואים שהמים נמצאים ב85 סנטימטר, כלומר הם רחוקים 1,250 מטר יותר ממה שאפשר ללכת בתחום שבת. בואו נראה האם נצליח להגיע. הגמרא במסכת עירובין דף נ"ו עמוד ב' אומרת לנו שיש כולה מסוימת בהלכות תחומי שבת. אפשר לרבע עיר עגולה, כלומר לחסום אותה בריבוע, כמו שמתואר לנו. עכשיו, מאחר ואתה חוסם את הריבוע ולא עושה את זה כמו עיגול, אז אתה מרוויח עוד למעשה עוד 8 סנטימטר. כלומר, עוד 400 אמה שאתה יכול ללכת עוד בתחום מרובי העיר. מהריבוע אתה מודד 2,000. בואו נראה איך נמדוד על 2,000. מתחנו 2,000 אמה מקצה העיר. רואים זה איפה שהקצוות של המקלות מגיעים. אנחנו רואים שזה לא מספיק. עכשיו, מה הגמרא אומרת לנו? שלמעשה אנחנו לא מותחים עיגול בעצם מכל נקודה, כמו שהיינו יכולים לחשוב, שזה נראה ככה. זה מין קשת כזאת שבה אפשר ללכת, אלא למעשה אנחנו ממשיכים לעשות ריבוע אחד גדול שתוחם הכל. וכשאנחנו עושים את זאת, נראה כשאנחנו נגיע למקור המים בשלום. אוקיי, אז לאחר שריבענו את העיר המרובעת, כמו שכתוב בגמרא, אז אנחנו רואים שלמעשה התווספו לנו סך הכל עוד 800 מטר, וככה אנחנו רואים שהעיגול הכחול נמצא בתוך תחומי העיר. עכשיו, נראה לכם את זה בפירוט, איך כל דבר מגיע. אז יש לנו 20 סנטימטר, כלומר 1,000 אמה של העיר, ואחר שריבענו את העיר, אז נוספו לנו עוד 8 סנטימטר, כלומר עוד 400 אמה, ואז מתחנו עוד 2,000, והגענו ל-60. אבל הגמרא אומרת לנו שאפשר לרבע את העיר, לעשות אותה כמין טבלה מרובעת, כלומר להוסיף עוד, לסגור אותה בריבוע מושלם, וככה נוספה לנו עוד 800 מטר ל-85 סנטימטר. ל-85 סנטימטר. כלומר, סך הכל הגענו למטרה שהייתה במרחק 4,250 ממרכז המעגל ו-3,250 מקצה העיר. הגענו בשלום.